קסטו תוצרת בית, אימא'לה איך טעים. במיקסר שמים שמנת מתוקה ומקציפים לקצפת יציבה. במיקסר שלי זה הכי נוח כי יש לי תוכנית אוטומטית להקצפה של שמנת לקצפת. מוסיפים פודינג וחלב מרוכז ומקציפים לאט לאיחוד. מסדרים ביסקוויטים לקסטה בתחתית תבנית עם נייר אפייה, מרטיבים בחלב בעזרת כף. משטחים מעל את תערובת השמנת המתוקה, מסדרים מעל את שאר הביסקוויטים ומרטיבים בחלב מלמעלה. מקפיאים למשך 12 שעות לפחות. מחלצים מהתבנית בעזרת הנייר וחותכים בסכין חדה לקסטות בודדות. שוקלים 300 גרם שוקולד חלב, לי יש משקל מובנה במיקסר, ממיסים במיקרוגל ומערבבים עם שמן לדילול. טובלים כל קסטה בשוקולד ומקשטים בסוכריות. שומרים במקפיא. brain freeze. אנחנו ממשיכים להתקדם.